אתה רוצה לשם שמיים? לך למאה שיעורים. פה זה ביזנס. גבר! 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 תלך מפה! יו! בוא תגישן דופן! לא בוא איסאי! האפגוני הזאת זה משהו רציני. זה של הלקוח מאמריקה, סאטמר שיושב טוב טוב. אבוי סי! יו! מישהו פה ירד מהפסים! לבנות רכבת בירושלים! לא יקום ולא יהיה! לא יקום. ירושלים, לא דובאי! לא דובאי! אבוי סי! טוסטוס לא יעבור. אנחנו נחסום צירים, אנחנו נחסום צירים, נעשה בלגן רבוי סי, נעשה בלגן רבוי סי, טוסטוס לא יעבור, טוסטוס לא יעבור, ברדק, טוסטוס לא יעבור, טוסטוס לא יעבור, ברדק, טוסטוס לא יעבור, טוסטוס לא יעבור, טוסטוס לא יעבור. This is a Bissell.